אהלן. היי אורי. אנחנו עושים הרצאה על מסימו ויניאלי. מעצב איטלקי מפורסם, מאוד חשוב על השפעה משמעותית על עולם העיצוב. אז בעצם הוא לא רק היה מעצב גרפי. היה גם ארכיטקט. היה מעצב פנים. היה מעצב חוץ. היה מעצב מוצר. תעשייתי. כן, אז הוא עושה שעונים, הוא עשה שולחנות. עשה אריזות. מה לא בעצם? אז בואו נראה מה הוא עושה במהלך השנים. יאללה. יאללה. 1931 נולד מסימו במילאנו, הוא למד שם אדריכלות ולאחר מכן למד בוונציה. 1955 עד 1960 מסימו עבד במשרדי כמה מהארכיטקטים הטובים במילאנו ושם נחשף לריגוש ולעצב הכל, מכפית ועד עיר. שנים אלו השפיעו על גישתו של מסימו למקצוע ומאז רצה לעצב הכל. באמצעות העיצוב רצה למנוע קיום של עיצוב גרוע. בין השנים הנ"ל נחשף מסימו לחומרים כמו זכוכית וכסף, מגילה את היכולת ולשלב את עבודת המלאכה עם עיצוב תעשייתי. בין השנים 1957 ו-1960 זכו מסימו ואשתו במלגות בארצות הברית, ובתקופה זו השליחות שלהם הפכה לברורה, עיצוב טוב יותר לעולם טוב יותר. 1960 עד 1965, אלה היו השנים החשובות ביותר בקריירה של מסימו ואשתו. הם גילו את הגישה שלהם בעיצוב ואת השפה באמצעותה יכלו להביע אותה. פרויקטים חשובים כמו הפיקולו תיאטרו והכלים הקומפקטיים הפכו לנקודת ציון של הגישה העיצובית שלהם. העבודה שלהם הפכה עם הזמן ליותר קפדנית ויסודית. 1965 עד 1970 בשנת 1965 הקימו הזוג וינלי יחד עם מעצבים וחברים אחרים את יונימארק אינטרנשיונל. העבודה שלהם בתקופה זו שיקפה את כוונתם להביא את העיצוב לתאגידים בינלאומיים גדולים. בחלק מהפרויקטים הם התגעו חברות ענקיות כמו פורד, ג'ייסי פני, רשויות התחבורה של ניו יורק ושל וושינגטון, אמריקן איירליינס ועוד. 1970 עד 1975 בשנת 1970 מסימו ואשתו עזבו את יונימארק ופתחו משרד משלהם, וינלי אסוסייטס בניו יורק. רשימת הלקוחות כללה את נול, בלומינדיילס, מוזיאון מיניאפוליס לאומנות ולקוחות בכירים בכל מיני גדלים. אף על פי כן הם היו מאוד בררניים בבחירת הלקוחות שלהם, מתוך הידיעה כי לקוח גרוע יביא אחד יותר גרוע אחריו. הם העדיפו לעסוק בפרויקטים בהם הם יכלו לעשות כמיטב יכולתם בלי פשרות ופחדים. ב-2008 תרמו הזוג וינלי את עבודות העיצוב שלהם למרכז הטכנולוגי ברוצ'סטר, ניו יורק. המאגר מוצג במבנה אשר נפתח ב-2010 ונקרא מרכז לעיצוב על שם וינלי. הבניין כולל בתוכו גם כיתות לימוד, משרדים וחללי תצוגה. אגב, תופתעו לדעת שהמפה שעכשיו ראיתם, את המפה המפורסמת של הסאבווי של מנהטן, שגם אותה הוא עיצב, מן הסתם. תראה להם אותה. אבל זה ייקח קצת זמן. קצת מהר. אוקיי. מהר. הוא בא אליכם. עכשיו נביא לכם כמה ציטוטים מובחרים של מסימו ויניאלי. אחד מהם, מעצב יכול לעצב כל דבר. כל דבר. הציטוט השני שלו הוא שחייו של מעצב הם חיי מלחמה נגד הכיור. או החיור. כיור. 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 Your face is ugly, but I love you anyway. ציטוט שלישי, שירי, אני לא שומע. שימוש בצורות הנדסיות. עיצוב נצחי זה שימוש... אני אומר. משפט נוסף שהוא אמר. בשביל שעיצוב יהיה נצחי, שווה להשתמש בצורות גיאומטריות בסיסיות.
כמו נדב. הדיבור של זה עם זה. בדיוק. על הדיבור של זה מול זה. אז נשים את זה פה. טוב, אנחנו נסכם את ההרצאה, ניתן איזשהו משפט שמסימון נוהג להגיד ברעיונות. הוא ככה מדבר על דרך העבודה שלו ואיך הוא רואה את הדברים. אז הולך ככה. I like design to be semantically correct, syntactically consistent and pragmatically understandable. I like it to be visually powerful, intellectually elegant, and above all, timeless. מה זה אומר? בעברית זה אומר שהוא רוצה שעיצוב יהיה חשמל. אוקיי, עכשיו אני מבין. זה מסכם הכל. טוב, אני חוזר לכיתה. אני מחכה לך שם. את שם? אני שם. אבל את כאן. ואני גם שם. טוב, אז נתראה שם. נתראה שם. יאללה. ביי. Your face is ugly, but I love you anyway. Your face is ugly, looks like it's getting uglier each and every day.